Bakayım kırın kutu. מנהרת רמין. אבל כמה היא? 200 מטר, 100 מטר? 200 מטר. 200 מטר. במנהרה את במנהרה קבע, גם כן. עכשיו אני מצלם סרטון ליוטיוב, חמודים. כל הכבוד ל... אבא! איפה המים? אני לא רוצה מים. כן. ממש מנהרה מדהימה, פשוט יפה מאוד. פשוט יפה. כל הכבוד. אנחנו רוצים להגיד אותם שנהנית מנהרה. כל הכבוד ל... יואב. לעבדל חמיד השני. הסולטן הטורקי בתקופת... עבדול חמיד השני, בתקופת השלטון העות'מאני. אני מרגש לנסוע. ולמהנדס הרכבות. אני מרגש לנסוע. אוגוסט איינריך מייסנר. פאשה מייסנר. סולמן המפואר, שעולת קומות של ישראל. הוא זה שבעצם, שניצח על כל מתוואי מסילות הברזל החיג'אזיות, לרבות המסילה שאנחנו כרגע, התוואי המסילה שאנחנו כרגע נוסעים בה, וכמובן מסילת רכבת העמק. זהו, אנחנו כרגע יצאנו ממנהרת רמין, אתם יכולים גם כן להתרשם בסרטון מהמפטר. אותו מפטר בעצם שהטורקים בטרו את ההר, חילקו אותו לשניים. וזה בדיוק התוואי המקורי של, של הרכבת, קו השומרון. אני באה. תחנת המוצא בקטע הזה הייתה תחנת הרכבת במסעודיה לעבר טול כרם, לוד, באר שבע ובואכה חצי האי סיני. סוף סרטון.